סיימתי את הלימודים שלי תואר ראשון במכללה ערבית אקדמית ערבית בחיפה במסלול לחטיבת ביניים בהתמחות ערבית עברית, מסלול המצוינים. אני הייתי במחזור השלישי בתוכנית המצוינים. תוכנית המרים היא תוכנית מיועדת לתלמידים מצטיינים בכיתות. מופעלים בה חוגים מיוחדים, כאילו שלא לומדים אותם במערכת הרגילה במהלך השבוע. מנסים לפתח חשבונות התלמידים, לפתח את האישיות שלהם. בשיעור שלי קבענו לעצמנו מטרה כזאת, אנחנו לומדים כאן קודם כל דרכי הערכה, אבל עושים את זה בצורה אחרת. אנחנו לא לומדים באופן פרונטלי, אלא עושים פעילות. כל קבוצה התבקשה לבנות מגדל כמה שאפשר גבוה. מעל המגדל הם חייבים לשים את כוס המים בלי לשיפור. כל קבוצה נקבע גם משגיח מבחוץ שישגיע לעבודה שלהם. תפקידו של המשגיח לעקוב אחרי כל התהליך השיתוף הפעולה בין הקבוצה. איך הם עובדים, מי ניהל את, מי יזם את הרעיון הראשון ונתנו ציונים. نسمع تقييم مجموعات من استديجي دور المراقبين. مرح كنت مراقبة على مجموعة واثنين. مالك نبلش من مجموعة واحد. مالك كنت مراقبة على مجموعة رقم واحد مزبوط. كيف وصفي لي طريقة شغل مين؟ بالأول ما كانوش متفقين، كان مالك دي يتسلط عليهن أو بعدين صاروا كلهن مع بعض. كان حلو، هو صحيح إنه أول إشي مالك كان هو اللي حابب بدي يساوي، بس إحنا ترى لما كنا مخلينا كنا معاه، صرنا كل واحد قصرنا شغل، كل واحد يعمل اللي عليه. في حدا أخذ مجال أكثر من الثاني، حسيت إنه واو هذا يعني هاي بس فلان بس يحكي كلياتهم بيمشوا وراه، ولا كان في حدا يتدخل؟ مين اللي حسيتيه بارز أكثر لدار كل المجموعة؟ السجود. عشرة. קודם כל, הם למדו סוג הערכה חדש, זה הערכת שופטים שקוראים לה, משגיח הוא שופט החיצוני. הם נתנו גם הערכה קבוצתית. איך אני מעריך קבוצה כולה? על מה אני מסתכל בעבודה של הקבוצה? יש חשיבות לפתח את היכולת הדו-שיח ויכול את הצד הפן האישי כזה, איך אני יכול להעריך את עצמי? ואיך אני יכול לקבל גם את השיפוט של האחר. שיפוט קבוצה נגדית ושיפוט גם שופט נגדי כשהוא כאילו קשור לקבוצה מסוימת. קבלת אחר, קבלת הדעה של האחר. בסופו של דבר, מה אני יכול ללמוד מכל הדברים שעלו? אני מאוד בעד לקדם תלמידים מצוינים בבית הספר כי מורגש שהתלמידים האלה יש שינוי באישיותם, בהתחברותם של אחרים, רואים שיפור ניכר בהישגים, במקצועות שהם לומדים בכיתה, וכולם מצביעים עליהם בתוך בית הספר שאלו מאמירים, אז אני לא רוצה להגיד שהם ייחודיים, אבל הם תלמידי אמירים, ההתייחסות של המורים של הבית ספר היא ברמה אחרת, לא אגיד ברמה אחרת, היא אחרת מאשר שאר התלמידים. (אומר דברים בשפה הערבית) לשיעור יש כמה וכמה מטרות. קודם כל, הפעילות שהתלמידים עושים במהלך הסדנה, הם ילמדו פעילויות חדשות שיכולות לעזור להן בכיתה, כיתת האם, לעזור למחנכים שלהם, שהתלמידים יהוו מין עוזר כזה למחנך הכיתה שלו בשעת החינוך הכיתתי, שיקחו חלק בהפעלת התלמידים, שינסו אחרי שהפנימו את הדברים, הבינו את מטרות העל והמטרות הספציפיות של הפעילות, להעביר אותם לכיתות. משם הם מתחילים גם עושים שילוב בין למידה לבין יישום.
يسبوا 11 كمان 10 7 نعمل فعالية اسمها الأسئلة. مثلا أنا أجي أسأل سؤال إنه مين أكثر شخص تثقي فيه، أنت بتروح تجاوبي، مثلا أنت بتروح تجاوب تسألي عن طريق سؤال تاني. هاي الأسئلة بدها تصير إنه يعني عن طريق سؤال، بعدين بالآخر بنعرف كل الأسئلة. بساعدنا بقوي ثقافتنا وبقوي كمان شخصيتنا. واحنا بناخذ اسئله مثلا بالرياضيات بناخذهاش بالصف، وهي بتساعدنا يعني على مجال يعني بس نكبر. محيط انه درس حلو كثير وبقوي تفكيرنا وبطور شخصيتنا بنفس الوقت، بنتعلم فيه اشياء كيف لقدام، شو بيطبقوا بحياتنا. مثلا احنا بنتعلم هنا بنستفيد منه، بنضلوش مخبينه من كل اهلنا. مثلا يوم بنساوي فعالياتهم بنستفيد منه، ولا مخزى مثلا بلعبها لاولاد اخوتي هيك بيستفيدوا منها. الدرس مثلا بتعطينا فعاليه بنعمل عليها نقاش، من هذا النقاش بيطلع لنا مغزى بنستعمله بحياتنا. مثلا لما علمنا صفوف ثانيه هالشيء اعطانا جرأة زياده بحياتنا، قدرنا نواجه اشياء كنا خايفين منها. صرت احس بالمسؤوليه انه انا لحالي بقدر ادير صف لحالي، وكن انا جريئه بس صرت اجرا بس انه انا سويت صف لحالي. بشعر بالتميز وبثقه بالنفس، لانه يعني بكون انا اللي معلمه والمعلمه عزيزه لي مش اكثر. كثير خشوب ليك المدرخه شلا سيدنا بامورها شلايم لرؤيه التوتساءات الشيبور هذا شيء بتوخى اشيوت شلايم، وزي كان كائن مرجش لخلك خلك شيبيو دعم ממש חיובית. הם לא ציפו לזה שהם יכולים לעמוד מול הכיתה ולשלוט בכיתה ולעביר להם את הסדנה ובלי להתאמץ, בלי לעשות שום מאמץ חריג או לעזר כאילו אפילו מחנך הכיתה. זה חיזק אותם חזק והכניס אותם, נתן להם ביטחון עצמי גבוה יותר. יש להם משהו שהם לוקחים מכאן, מעבירים לשם ומבטאים את עצמם. בן איפה, יצחק פה, שרג. תגידו לשלש, הוא שמבקש, להיות האישה הכי קרוב אליה. תגידו לשאיר, היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. אתם נבחרתם לעשות את הפסלים המדהימים שעשיתם שבוע שעבר. זה יפה מאוד, יצאו לכם דברים מדהימים, אבל יש פה קבוצה שצריכה עזרה. נירית שעברה עם הפסלים לא סיימה, והיום זה היום האחרון. אחרית, כן? מה למדתי? למדתי ראשון עד שבת, רוצה לשמוע? אהוד, סיינו, מקסיינו, רוב, אמס, ערב, קדמה. אה? כל הרעיון לפרויקט הזה עלה כשקראתי במודעה בעיתון הארץ לפני איזה שנה, שנה ומשהו, על בית ספר נר עציון, ומה שהיה כתוב בכתבה זה שבעצם תלמידים לבנים, תלמידים ותיקים עוזבים את הבית ספר ונשאר ילד אחד, הילד של הרב. המודעה הזאת תפסה אותי, גם ישר הבהב לי העניין הזה של פתח תקווה והמוזיאון הזה שעוסק הרבה מאוד בפוליטיקה של זהויות ובדברים שקשורים בהגירה. זה חלק? תרגישי.
זה לא ממש קשה. כי משתמשים בחום של הגוף, אז זה נהיה רך. קודם כל, העיסוק בצבעים, השחור והלבן. אני חשבתי להכניס את השחור והלבן ולראות מה קורה, לאיזה צבע הם הולכים יותר, מה מושך אותם ומה, איך אני נכנסת לשם בלי להפריע. תראה לי איך אתה מוציא אותו מזה. לא, אבל אל תעשה ככה סתם, כי אתה תראה לנו שהוא כבד, אתה מבין? כאילו זה כבד, אתה מבין? ואל תרוס את זה רק. אוקיי? ואז אתה מוציא... לאט לאט. כשהגזר זה, אז כולם נופלים. כן. ופה נגמר ההצגה, אוקיי? אז יש לנו זה. עכשיו, אני אצלם אתכם עכשיו, עושים את כל הדבר הזה ביחד, ואחר כך... אני אצרב יותר... אני אחר כך אצלם יותר מקרוב, מפה. אליעזר והגזר זאת פשוט הצגה מאוד מאוד פשוטה, וזה משהו שמייצג את הארץ, כי זה איזשהו משורר גם, הוא היה עולה חדש מרוסיה, שלקח כאילו משהו בסיסי, זאת אגדה רוסית בעצם, שהוא פשוט תרגם אותה לעברית והפך את זה למשהו חלוצי כזה. ופשוט היום הפכנו את זה למשהו חלוצי, אבל אתיופי. אכבר אפור השכם אלא תקלעזר חת ושתיים פשט רגליים ומשכו בגזר משוך בגזר משוך בגזר ויצא הפרויקט הזה הוא מאוד משמח כי זאת הזדמנות גם שיתוף פעולה עם המדרשה וגם עם קהילה כאן שאנחנו עד היום לא פעלנו הרבה זה סוג של חיזוק הקשר עם הקהילה האתיופית שמבחינתנו מאוד חשוב אנחנו עכשיו, זה הפרויקט שאנחנו התחלנו איתו ואנחנו ממשיכים לאורך השנה יהיו לנו פרויקטים נוספים עם הקהילה האתיופית אז זה הספתח. ומה ההשראה שלנו? מה אנחנו לוקחים את ההשראה? מכסף, נכון? משטרות. מזויף. לתכנים שמעניינים אותם באופן אישי, המקום הזה של הזהות האישית, איפה אני מראה ואיפה אני מסתיר, עד כמה אני דומה או שונה מאחרים, בצבע, בהתנהגות, במנהגים, כן? מביאים את זה באופן מעודן יותר, אבל דרך אומנות, אומנות הרי זה אפשרות בלתי, אתה יודע, אפשר לעשות הכל דרך אומנות. התכנסנו כאן היום כדי לציין את סיומו המוצלח של פרויקט אומנות ייחודי שנעשה בשיתוף מחלקת החינוך במוזיאון וסטודנטים מהמדרשה לאומנות במכללה האקדמית בית בר ובהשתתפות תלמידים מבית הספר נר עציון. אני רוצה לומר לך אורית שכשקיבלתי את הטלפון הראשון ממך אמרתי וואי עוד פרויקט הולך ליפול עליי ואין לי כוח אבל דבר אחד מאוד מאוד משך אותי כבר במפגש הראשון ראיתי את הנועם, את הקשר הכל כך נעים, שאחר כך ראיתי אותו אצל הסטודנטים שלך, הילדים שלנו, פשוט לא הפסיקו לדבר על המדריכים האלה, איך שהם אוהבים אותם. את יכולה לומר לכל הסטודנטים שמבחינתי כמנהלת,
חברים יקרים, כמנהלת, קודם כל, את השלב הראשון עברתם. אתם אוהבי ילדים, וזה הבסיס לכל דבר. נפתחנו בפרויקט לדברים חדשים ומעניים, יצאנו מהשגרה לידע דברים שמעולם לא ידענו. אני באופן אישי הייתי בקבוצת פלסטלינה, וזה היה מענה מאוד. אני בטוחה שכל הקבוצות נהנו. המדריכים שלנו בבית ברל היו נחמדים, מצחיקים ומקצועיים. התחברו אלינו בקלות והיינו רוצים להמשיך וזה עוד. אני לא יודעת אם הפתיע, אבל נורא שמחה אותי ההיענות שלהם. הם באים עם כל כך הרבה תשוקה, אתם יודעים, שהגענו לבית ספר פעם ראשונה, המון ילדים תפסו אותנו ממש בידיים ואמרו, גם אני רוצה, גם, למה לא השכבה, הכיתה שלי, למה לא הכיתה שלי. כולם כל כך, הם כל כך צמאים לפעילות כזאת, שזה, יש משהו כובש, ילדים שעושים את הכל בתשוקה, שבאים בשמחה. אתה יודע, שלא היו לא רגילים לחוגים אחר הצהריים הרבה וזה, והם פשוט באים ועושים. זה נורא יפה, זה מבחינה הזאת מאוד, אתה מרגיש שאתה עושה משהו, כן, משהו חשוב, משהו טוב. בשנתי האחרונה כסטודנטית לקולנוע, קיבלתי הצעת עבודה מיוחדת. ללמד קבוצה של פוגעי ראייה קולנוע. זו בהחלט הייתה אחת ההצעות המטרידות שקיבלתי, אבל כנראה שגם מספיק מסקרנת בשביל שהסכים ללכת על זה. לקבוצה הגעתי דרך הפרויקט החברתי יוצרים עם קשת. ומאז, בכל יום ראשון, אני מגיעה למרכז שיקום של בית העיוור הרצליה, במטרה לעשות קולנוע. שם, מחכים לי חברי הקבוצה, לאחר יום עבודה שגרתי במפעל. אופר! בואו, קור, הולכים לשיעור קולנוע. בואו, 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 נעלה למעלה, בואו. יאללה, בואו לכיתה. בואו לשיעור. שלום. שלום. שלוש, בואו, פרק בו של ידי. אז אני אקריא את הטקסט של אפי, ואז אנחנו נצא לצילומים. פנים, סדנת עבודה, מרכז שיקום, יום. במהלך העבודה עם הכיתה, גיליתי את הצורך האדיר של כל אחד מהם לספר את סיפורם האישי. לאט לאט התגלה בפני עולמם העשיר, המלא ברצונות, חלומות וביקורת כלפי העולם. אחרי היכרות קצרה עם הכיתה, הציניות והספקות שהיו בי נהפכו באופן טבעי לעשייה קולנועית משותפת. היום, אנחנו עובדים על סרט חדש, כשברקורד שלנו כבר יש עשייה קולנועית מפוארת. צהריים טובים, נוסעים נכבדים. כאן הקברנית שירלי מצקר והצוות. אנו שמחים לארח אתכם בטיסה 3236. אנו מקווים שתהיה לכם טיסה חלומית נוחה ובטוחה. אמנם אפי כתב את התסריט והביא סיפור אישי שלו, אבל אני מרגישה באיזשהו מקום שלכל אחד ממכם יש איזשהו משהו קטן שהוא יכול להזדהות בנושא הזה. לא מזמן התקשרתי לשירות לעבר כי מישהו המליץ לי על ללמוד איזה משהו ואיכת לקשור לגב וכל זה. אז הוא אמר לי, אז התקשרתי למישהי בשירות לעבר, אז היא אמרה לי, תשמע, עכשיו זה אמצע הקורס, אבל אם הייתי במקום מסוים שנקרא לו מגדלור, ואמרו שאתה לא מתאים, אז זהו, הם קבעו, זהו, אתה לא מתאים, ואם אתה רוצה לעשות את הקורס הזה, אז תעזר בחברים שתלמד באופן פרטי. לי זה קרה הרבה שבאתי לקניון והצאתי את עצמי, ואמרו, לא, בגלל שאת לא רואה, לא מקבלים אותך. גם כן, קטקת פעם, לפני 5 שנה. גם היה לי טקל עם אופסטסטייס, חמסמה, גם אותו דבר. שפילו אותי, שמותי פה שעין. שפילה אותך? כן, משפילים, כמו, אמרתם אותה, זה רצוי, כאילו אתה לא שייך, כאילו אתה לא... איך נסביר את זה? לא יודע איך נסביר את זה. כן.
כאילו מה, כאילו אתה טיפש, כאילו... טיפש, מטופש, אתה חכם, אתה לא חכם. אני חכם, אבל הם עושים אותי כאילו אני לא חכם. כן, אני מאוד מקווה שזה... זה החוץ היפה ומסודר. ומוצאים את הדבר הזה. וואלה, מתאים לי מצלמה כזאת, אה? קרלי! עכשיו אני אחבר אותה, אני אעשה את זה, כי זה קצת מסובך. התכנים שחברי הקבוצה בוחרים לטפל בהם, ברובם מתארים את הקושי וההתמודדות מול החברה הבריאה. ולמרות שבדרך כלל הנושאים שנבחרים נחשבים לכבדים, זה לא מפריע להם להיות הומוריסטים כשצריך. מצלמה ולצלם, כי אני רואה את העולם אחרת דרך המצלמה. כאילו זה משהו אחר במקום לראות את ה... אני רואה שהעולם משתקף דרך המצלמה, כי אחר כך אתה שם את הסרט ואתה רואה בעצם איך העולם מתנהל אחרת. פנים, חדר אוכל, יום. שמוליק ואופר יושבים ואוכלים ארוחת צהריים. אפי מגיע לכיוונם ומתיישב לידם. אופר, נו מה קורה אפי? אתה עוזב אותנו? שמוליק, יופי, תברח מהבית משוגעים הזה. מה קרה אפי? אתה עוזב אותנו? יופי, תברח מבית המשוגעים הזה. תגידו, מה אתה חושב שמאוקר אחר מחכה לי משהו יותר טוב? במילא, אף אחד לא מאמין לי. תגיד לי, מה, הוא שגע? קאץ, תן לו רגע להתיישב, תן לו איזה שניונת, ותשאל אותו בצורה שהכן לא הולך להגיד את הטקסט. נו, מה קורה, אפי? אתה עוזב אותנו? אני כותב, אני שומע מה מדברים, הבן אדם נפתח יותר לאנשים אחרים. אני הייתי סגור, דוגמה סגור. כן. לא הייתי יכול לדבר איתך חופשי. אז עכשיו אני יכול לדבר איתך חופשי. דבר רגיל. דבר רגיל. יופי, מצוין, תברח לבית מהשוגעים הזה. מה אתה צריך פה את המקום הלוב הזה? נהדר, עוד אחד, תצא עם היד. יופי, מצוין. יופי, מצוין, תברח מבית המשוגעים הזה. מה אתה צריך את המקום הלוב הזה? החוג הזה הוסיף לביטחון העצמי שלי, וגם יותר... זאת אומרת, איך להגיד את זה? זה יותר ככה... לשפוך כל מיני דברים שמפריעים או שכל מיני כואבים, וגם לשחק בדמויות, להלביש דמויות שאתה רוצה לעשות אותם ביומיום, אבל לא נעים לך כזה לפעמים מהאנשים וכל זה. אז ככה אתה יותר בוא נגיד בזכות החוג של הקולנוע אתה ככה מסתתר עם זה ומביא את עצמך. המצלמה מוכנה? המצלמה רצה? כן. 1, 2, 3, בום! מה, אפי, מה שם פייפי? אתה עוזב אותנו היום? מצוין, תברח מבית משוגעים אותו. מה, אתה חושב שבחוץ מחכה לי משהו יותר טוב? אלא אף אחד לא מאמין. השיעורים הם עושים לי עוד פעם. הם עושים לי כיף, כי אני לומדת, ואני אחר כך חושבת על זה אחרי שאני הולכת מהשיעור, ואני מעסיקה מזה הרבה דברים, כי אני משתמשת בזה בחיי היום-יום. כשאני מצלמת את המשפחה, או שאני מצלמת אנשים ברחוב, כאילו, לא ברחוב, כאילו, חברים הזה, אז אני נזכרת במה שאני למדתי בשיעור הזה. בואי תגיד לי את המשפט הזה בצורה שזה לא יישמע כאילו אתה אומר את זה לנשיא המדינה, אוקיי? מצוין, תברח בית המשוגעים. אתה מדבר ככה? לא. אני שואל לך, אתה מדבר ככה? לא. אז למה אתה מדבר ככה עכשיו בצילומים? לא יודע, ככה זה יוצא לי, מה אני אעשה? אז בוא תנסה עוד פעם. 1, 2, 3, אקשן.
יופי מצוין, תברח מבית המשוגעים הזה, מה אתה צריך בחייך את המקום העלוב הזה? מה, אתה חושב שבחוץ מחכה לי משהו יותר טוב? אין אף אחד לא מאמין לי. טוב, יש לנו את זה.